שלום לכולם. אנחנו חוגגים את חנוכה דווקא דרך המנורה, דרך הנרות. מה המיוחד במנורה? כתוב שבשעה שהיו מדליקים את המנורה במקדש, בהיכל, לא הייתה חצר בירושלים שלא הייתה מאירה מאורה של המנורה. מאוד מזכיר את הסיפור של האבוקות שהיו מדליקים בסוכות, בשמחת בית השואבה, אז כתוב שמה שהאור הזה שהיה באבוקות, היה מאיר את כל החצרות בירושלים, אגם שזה לא אור גזה גדול שיכול להאיר כל חצר. הווה אומר שבאור, האור האנושי, השמן שלה, היה מתלבש אור של מעלה. כמו שכתוב, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראה. אז יש כלים, זה נראה כאילו שמן זית, מי שמסתכל על הנר לא מבין, לא רואה פה נס, אבל באמת דרך השמן הזה, שהוא נראה כמו משהו אנושי, מתלבש בתוכו משהו אלוקי. ממש כמו שקרה למתתיהו ובניו, הם התאמצו באופן טבעי, אבל בתוך הכוח החלש שלהם, התלבש כוח אלוקי, ואז איך לא ינצחו את היוונים? ובאמת, זה דבר שקורה תמיד. תמיד אנחנו מסתכלים מבחוץ, זה נראה כמו משהו אנושי. כל דבר. אבל באמת בתוכו מלובש אור השם, ועלייך יזרח השם. וזה מה שניכר באור המנורה. על כן אמרו חכמים, על המנורה עדות לכל באי עולם ששכינה שרויה בישראל. פירוש, בתוך כל אחד ואחד מישראל שורה שכינה. בתוך מתתיהו בניו שורה שכינה, ממילא מנצחים. בתוך השמן שורה שכינה, ממילא מהירה לכולם. ולוואי נזכה לראות עין בעין בשוב השם ציון. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.